מאוד. אני רוצה להגיד שלום לחבר הכנסת דני דנון מהליכוד. יקירי, בוקר טוב ושלום, מה שלומך? שלום, בוקר טוב, שי. מה שלומך קודם כל? קודם כל משתתף בצערה של המשפחה, אמת. של הרב בעדני, ממייסדי ושלום שעת. ישראל, ושלום ישראל. ואתה יודע, זה גם מצטרף שנפרדנו מהרב דרוקמן, מנהיגים גדולים שידעו לחבר, לאחד, לבנות מוסדות. בכלל, שנה שאנחנו נפרדים כבר, נכון, זה המנהיג הרביעי שנפטר לנו, כן. כן. ומעבר לזה, אנחנו ממשיכים, מתחילים להוביל את המדינה, ורואים את הקולות של אנשים שהובילו את המדינה לכיוון לא נכון. הציבור הוציא להם כרטיס אדום, אמר להם, תלכו הביתה, תנו למישהו אחר לבוא. אנחנו מגיעים, עוד לפני שאנחנו מזיזים את הגבינה במילימטר, הפגנות, אירועים, מלחמת אחים, מרי אזרחי. סליחה, חברים, תירגעו, זה לא דמוקרטיה. הכותרת הראשית בוואלה, היום ביום רביעי, אני אקריא לך אותה, במקרה ראיתי אותה, היא מדהימה, כי היא כותרת שמספרת את כל הסיפור, כיצד גם התקשורת מתגייסת למאבק הזה. הפגנת ענק במוצאי שבת, היא עוד לא התחוללה ההפגנה, היא עוד לא התקיימה, יכול להיות שיגיעו שני אנשים על טוסטוס ושליח של פיצה, אבל כבר היא מוכרזת כהפגנת ענק חסרת תקדים בשבת. אז אנחנו כבר יודעים שיש פה קבוצה, שהממשלה עוד לא, המשרדים עוד לא מכירים בדיוק, השרים עוד לא מכירים בדיוק את הדלת כניסה למשרד שלהם, אבל כבר הפגנות ענק. עוד לא עשינו כלום, ואנחנו נעשה בעזרת השם. אבל תראה מה קורה. השמאל יוצא לרחובות. כן. וצריך להגיד להם, כבר יצאנו לרחובות. הציבור יצא לקלפיות, הצביע לפני מספר שבועות, הכריע בצורה דמוקרטית. תקבלו את ההכרעה הזאת. תקבלו את האופוזיציה, זכותה להגיב, זכותה למחות, אבל כרגע עוד לא עשינו כלום. וכבר אתה רואה את הניסיון לעורר את הלגיטימציה. השר לוין אמר כמה דברים שאותי באופן אישי שמחו מאוד, אבל היו כמה אנשים שהבעיתו. לגיטימי. גם אנחנו ראינו דברים מאוד בעייתיים, ומדברים על המשברים. אני זוכר שלפני 17 שנה בגירוש, הוציאו אנשים מהבתים שלהם, עקרו יישובים שלמים, ואז השיח היה שונה. זאת אומרת, לכן כן צריך לכבד את העיקרון הדמוקרטי, שיש לנו מערכת דמוקרטית, יש הכרעות דמוקרטיות, גם שזה לא נעים לך. זה לא כשאתה אומר, אנחנו מכבדים את הדמוקרטיה, שאנחנו מנצחים, אנחנו בשלטון ונעים לנו בגב. היום אתם לא ניצחתם, אתם לא בשלטון, לא נעים לכם בגב. אני לא מסכים עם האמירות שנאמרו מחבריי בימין אתמול, זה היה מיותר. צביקה פוגל, לכלוא את ראשי האופוזיציה, לא קולים אף אחד. לא שמים באסירים. חס ושלום. זה קצת מזכיר לי את השיח הטראמפיסטי, שאני הייתי בארצות הברית, שטראמפ בא ואמר, לוקר אפ, תקלעו אותה. את הילרי. על הילרי קלינטון. הילרי. זה היה סלוגן. אתה יודע, זה לא מתאים. זה לא המדינה שלנו. אופוזיציה זכותה למחות, זכותה להפגין. אני כמנהיג בתנועת ביתר, הייתי ראש ההנהגה, יצאנו לרחובות באוסלו, עמדנו בגשם, עמדנו בצמתים. אני מכבד כל בן אדם שיוצא להפגין על האמת שלו, אבל תנו לנו למשול. יש אופוזיציה משמאל, יש גם אופוזיציה מסוימת בתוך ימין. הנה, למשל, אתה מתכנן להעביר את חוק הריבונות בבקעת הירדן. שזה להכניס למר נתניהו, אני אגב תומך בחוק הזה. זה להגיף אותו מימין, ואולי לקלוע אותו לסיטואציה פוליטית ומשילותית מורכבת מאוד, ואולי גם בינלאומית מורכבת מאוד. אתה עושה את זה כי... אני מאמין בזה. אני משוכנע. ונתניהו גם מאמין בזה. הוא אמר את זה בצורה מאוד ברורה. זה יעבור, יש לזה סיכוי לעבור, בוא נהיה ישרים. התפקיד שלנו כמחוקקים, כפרלמנטריים, לדחוף את המערכת. אני הייתי באום בזמן שפספסנו את הריבונות. ופספסנו את הריבונות. היה לנו הזדמנות להכיל ריבונות, להתפספס. ובהסכמי אברהם, שגם לי היה חלק בניסוח שלהם, היה כתוב שהנושא ירד מהפרק, אבל התעקשנו, לא לנצח נצחים, לא לעולמי עד, כתבנו למספר שנים. וזה כאב לי, דרך אגב. זו הייתה דילמה אמיתית, כי ההסכם הוא מעולה. והייתה פה דילמה. אבל מספר שנים עברו. אנחנו עכשיו עוד מעט נציין 3 שנים להסכמי אברהם. הגיע העת להתחיל את התהליך הזה. זה לא מחר בבוקר. זה אגב, זה דבר שהוא זוכה לתמיכה מרוב מפלגות הכנסת. אני לא יודע... מר נתניהו, צריך לשוחח בעניין הזה, או מישהו מאנשיו? לא, עוד לא. ודרך אגב, אני מתכוון לבוא לתהליך הזה בצורה סדורה. אני לא בא עכשיו להגיש את זה מחר לכנסת. אני יכול להגיש את זה מחר בכנסת ולהביך את הממשלה. זו לא המטרה שלי לייצר כותרת. המטרה היא באמת לייצר שיח נרחב, קודם כל בליכוד, בממשלה, בקואליציה, גם באופוזיציה.
שמעתי את ליברמן, את גדעון סער, אחרים שתומכים בזה. בואו נעצר שיח, נגבש הסכמה לאומית רחבה. אני חושב שזה דבר שהוא מתבקש. ואנחנו מדברים כרגע בשלב ראשון על בקעת הירדן. לטעמי יש להחיל ריבונות חלקים נוספים. אבל בואו נתחיל בשלבים לדבר על ריבונות ישראלית בבקעת הירדן. זה משרת אותנו מכל הבחינות. אז עכשיו תראה, אני מכיר אותך לא מעט שנים. הכי הרבה שנים פה באולפן. הכי הרבה שנים. אני ודני למדנו בתיכון, 4 שנים. ביחד, באותה כיתה גם 2 למעשה. תראה, אתה יותר למדת, אני הייתי בתיכון. דני, לזכותו נאמר, היה בתיכון, אבל... שוב, אני אספר את זה בקצרה, רק באמת, למדנו מגיל 14 עד גיל 18 באותה כיתה, בגיל 21-22 אני חוזר הביתה אחרי הצבא, אני ממש באוניברסיטה, ואני רואה את דני הולך עם חליפה ברחוב. בחוצ'יק בן 22. אמרתי לו, דני, מה אתה עושה? אמרתי, חשבתי שנייה איזה, אתה יודע, איזה ז'ונגלר. הוא אומר לי, לא, לא, לא. שגריר ישראל באום. אני איש ביתר, הוא אומר לי, לא, זה היה בן 22, ילד, אנחנו היינו ילדים שנינו. אני איש ביתר, אני רץ לחיים הפוליטיים, וכך צריך לראות איש שמחבא את עצמו. וזכותו של דני נאמר, הוא לא לבש, הוא לא קיבל את המנהגים האלה באמריקה, זה הוא הביא אותה מהבית, בישראל. דרה בתרי. זה מרשים מאוד, אבל אני חייב לשאול אותך. היית באום, עשית עבודה בעיניי לא רק טובה, כי היא טובה מאוד. עמדת על שמנו, עמדת על זכותנו, עמדת בפרץ נגד גורמים מאוד מאוד עוינים לישראל. הגעת לישראל, נבחרת הפריימריז, מקום יפה ומכובד. גילינו שיש לך אוהדים בתוך תנועת הליכוד, בתוך חברי המרכז ובתוך המתפקדים. והנה, כשמגיע, מה לעשות? חלוקה. תוכנית החלוקה של נתניהו לא כוללת אותך בשום צורה. הוא אומר לך, דני, אתה מתלבש יפה, אתה מדבר יפה, יושב בכנסת ו... ליצור איתך קשר בעתיד. קודם כל, לצורך ההגינות, וחשוב לומר, ראש הממשלה הציע לי תפקיד בממשלה. אוקיי. ואני מעריך את זה. אוקיי. הציע לי תפקיד... מה היה התפקיד? של שר לענייני מודיעין. ו? ואני בחרתי, כיוון שאני כבר הייתי שר, והייתי בתפקידים בכירים, לא לבוא להיות שר בתפקיד שאין בו תוכן ממשי, מבחינת תחומי פעילות, אחריות, סמכות, יכולת לעשות דברים. אז אני מעדיף, ובחרתי, להיות בכנסת ולשרת מהכנסת ולהוביל חקיקה ולוודא שכל היוזמות שאנחנו הצלחנו לבוחרים ימומשו. ויש כוח רב לפרלמנטר. לפי דעתי, יותר מאשר לשר שהוא... ציפית לתפקיד... שוב, אני לא אוהב את ה... אתה יודע מה שנקרא לסכסך. אני לא אוהב את הפועל הזה, אבל בכל זאת, אנחנו בפוליטיקה וזה המשחק. ציפית לתפקיד יותר משמעותי. בוודאי. בוודאי, אני חושב שאם אתה מסתכל על כל פרמטר, אם זה ניסיון, או אם זה מיקום ברשימה, יש לי כל הצדקה לבוא ולבקש תפקיד יותר בכיר. אני מבין את האילוצים של ראש הממשלה. די נסחטנו במסע ומתן על ידי השותפים, לקחו מכל עבר, ושהגיע לליכוד, הייתה בעיה לא של כמות השרים, אלא של באמת איכות התיקים. זאת אומרת, היום יש הרבה מאוד שרים, וטוב שכך, משרות, אני מברך על כך, אבל מסתכל על האיכות של התיקים, השותפים... די עשו לנו בית ספר. אבל יחסית למאוכזבי הליכוד ונעלבי הליכוד, מרביתן, מר אמסלם, אחרים, אתה שומר על איפוק, על הדר, על... אפילו אומר, הציעו לי תפקיד שר, אמרתי תודה, אבל זה פחות מתאים לי. אני, תראה, גם מכיוון שעשיתי כבר דברים, ואני ראיתי, רואה את חבריי שמאוד רצו להיות בממשלה. זה חשוב, כן, אתה יודע, להיות שר. נכון, זה משמעותי ואני מכבד את זה, אבל אני הייתי שם. ואני יודע שאם אתה לא במשרד עם יכולת השפעה אמיתית, אז אתה נהנה מהכבוד, מהשררה, אבל בפועל, מבחינת עשייה, אתה מוגבל מאוד. ולכן הבחירה שלי הייתה לוותר על הבוטקה ליד הבית, ועל הנהג ועל עוד עוזרים, לוותר, אני מודע לזה, ולעשות טוב לעם ישראל. יש לי יכולות גם מהכנסת לעשות טוב לעם ישראל. תגיד, אני יודע, אני אשאל אותך, אני לא חושב שאני, אתה יודע, מייצר פה אמירה מופרכת. אני יודע שבסוף הדרך אתה רואה את עצמך מתמודד על ראשות הליכוד, נכון? נכון. האם הפוזיציה שבה אתה נמצא היום, אתה משפר את סיכוייך או אולי מחליש אותם? שאלה מצוינת. תודה. אני למדתי בחיים הציבוריים ללכת עם התחושות הלב שלך. גם כשיצאתי לאום, אמרו לי, מה אתה עושה? אתה היית יו"ר מרכז, היית שר, אתה יושב בין התפקידים הבכירים בליכוד, אתה עוזב הכל לנסוע לאום, עכשיו לניו יורק, איך תחזור? מי יקבל אותך? אמרתי, סליחה, זה טוב לעם ישראל. אני מאמין שאני יכול לעשות דברים טובים שם. אני נסעתי. צריך אומץ בעניין הזה. ויצאתי ואני שמח על כך. גם היום, אתה יודע, אתה לא תמיד עושה את החישובים האלו, ואתה לא יודע לאיפה זה יוביל אותך. אני מאמין שאם אתה בא עם המטרה ועם הרצון הנכון, הציבור בסוף מזהה את זה, ואתה יכול לראות שר שלא עושה שום דבר, וחבר כנסת שעושה המון. לכן האמת הפנימית יש לה כוח בעניין הזה. אני לא יודע להגיד לך היום, אם הייתי עכשיו שר בממשלה שלא עושה הרבה, אם זה יותר טוב או פחות טוב. אני, דרך אגב, הרבה אנשים, וחשוב לי לומר את זה, שתמכו בי, מאוד מאוכזבים.
אומרים, דני, למה לא? היית לוקח, לא חשוב, היית לוקח את התיק ויושב שם, ואני אומר לחברים, אני נמצא פה מבחירה כדי לעשות ולהשפיע. לא בשביל התנאים היותר טובים. תגיד, בעוד 4 שנים אני אגיד לך, דני, מה הסקת בקדנציה הזאת, בעזרת השם, באמת, כנסת תחזיק 4 ו-8 חודשים, כמו שצריכה 7 חודשים. איזה סימן היית רוצה, ליד מה היית רוצה לסמן וי ירוק בהישגים שלך? תן לי 3 דברים שאתה אומר, זה אני מציב לעצמי כיעד ב4.5 שנים האלה. אני חושב שהיום יש לי את חופש פעולה לעסוק בנושאים שאני מאמין בהם. לא להיות מוגבל. אמרנו אחד להעביר את הריבונות בבקעת הירדן. נושא משמעותי ביותר. אם תעסיק את זה, דבר גדול עשית. הנושא השני שדיברנו עליו, והיום אני יכול לדחוף את המערכת שזה יקרה, זה כל הנושא של הביטחון האישי. שאתה יודע, אנחנו התחייבנו לבוחרים בנושא הזה. אם לא יהיה שינוי בערים המעורבות, בתחושה של אזרחי ישראל, נכשלנו. זאת אומרת, אנחנו צריכים להביא תוצאות בעניין הזה, ואתה יכול כפרלמנטר לאתגר את המערכת. והנושא השלישי זה נושא, כל נושא של יוקר המחיה, מחירי הדיור, דברים שראיתי בארצות הברית, דיור להשכרה. יש פתרונות, זאת אומרת, ואני מתכוון בנושאים אלו כן להביא הצעות חוק וליזום נושאים חברתיים, שזה גם חלק חשוב של משנת הליכוד. דני, רציתי לדבר איתך יותר, אבל לצערי... אפשר רק שאלה. הרב שמעון, לא, לצערי אין לי זמן פשוט. נפטר הרב בעדה, אני רציתי לדבר איתך הרבה יותר. אני אבקש ממך אולי להתייצב פה בשבוע הבא עוד שבועיים, לשיחה יותר משמעותית, בסדר? דני דיון מהליכוד, המון. תודה רבה. לך ובהצלחה, וכל הכבוד על הסגנון. יש לך סגנון שחסר בפוליטיקה הישראלית, ואני מקווה שתצליח להתמיד בו. אני מכיר אותך הרבה שנים, אני יודע שתצליח. אז כל הכבוד לך, ועלה והצלח. תודה.